יום הנאמנים שלנו, ביום הנאמנים שלנו יש לנו יום פתוח, יש לנו חבר נאמן, מושב של חבר נאמנים, יש לנו מושב של המועצה האקדמית ויש לנו יריד תעסוקה. המטרה העיקרית של תערוכת הפרויקטים זה להציג לעולם שמסביבנו, בעיקר לתעשייה, מה מסוגלים בוגרי אפקה לעשות ולתת לאפשרויות למפגש בין הבוגרים לבין התעשייה, לבין הקהל הכללי, להבין מה בעצם אנחנו עושים פה באפקה. ברוכים הבאים, אנחנו נמצאים ביריד התעסוקה של מכללת אפקה, יריד התעסוקה הטכנולוגי 2014. למעשה יש כאן שילוב נפלא של מעסיקים שיכולים לבוא ולצפות בעבודות הסיום של הסטודנטים, בפרויקטי הגמר שלהם, ולגייס אותם במקום. יש כאן חברות מדהימות, החל מחברות מהתעשיות הביטחוניות כמו אלטה ואלביט, דרך חברות כמו IBM, נס, מטריקס, רובידיום, חברות בתחום המדיה כמו מרס גיימס, אפליקסטר, אספרי, עוד חברות כמו קואליטס, צ'ק פוינט וכן הלאה. ההפנינג פה מרגש, מדהים, המון המון סטודנטים, כיף, חוויה גדולה. הגענו לפה כדי להציג את האתר, להכיר סטודנטים המדהימים של אפקה, ולראות מה אנשים מחפשים, איפה הם מחפשים, וכל הקשור לתחום הדרושים. אז קודם כל, מתחת לעצי הפיקוס, יש באמת יום נעים, סטודנטים מאוד רציניים, שמחנו להגיע, אנחנו גם נמצאים בקשר שוטף איתכם במהלך השנה, ובאמת הקשר הוא מאוד מקצועי ונעים, והיה חשוב לנו להגיע ולהפגין נוכחות. הגענו לפה בעצם להציע משרות לסטודנטים ולבוגרים. הרבה אנשים מאוד מגוון, מכל המינים, הגיעו לפה גם בוגרים, יש הרבה סטודנטים בשנים שונות, גם בתחומים של מכונות והנדסת חשמל ותעשייה וניהול ומדעי המחשב, באמת ככה הגיעו מכל התחומים הטכנולוגיים, וגם הרבה חברות, כיף לראות. האווירה ממש נחמדה, כולם מסבירי פנים, ממש תענוג, וכן ירבו עוד ימים כאלה.